אנחנו נמצאים בתקופה קצת מלחיצה, קצת מפחידה עם כל הקורונה וכל מה שקורה עכשיו בעולם, אנשים בלחץ, אנשים מפחדים. ישנה סגולה אדירה לשמירה וסנגוריה על הבן אדם, שהוא יכול להינצל מכל דבר. כי הרי סוף כל סוף שום אדם לא נפגע פה בעולם הזה למטה, עד שלא מכריזים עליו מלמעלה. אין כזה דבר שלבן אדם יקרה איזשהו נזק גשמי, בלי שקדם לו נזק רוחני. עכשיו, הנזק הרוחני הזה נגרם על ידי כתרוג שיש בשמיים. יש בשמיים מלאך שהוא, יש לו שלושה תפקידים. הוא היצר הרע, הוא מסיט את הבן אדם ללכת ולעשות דברים שהם נגד רצון השם. הוא בא ויושב לו, זה הקול הזה, הפנימי שיושב לך בלב ואומר לך, שמע אחי, עזוב אותך, נו מה, אין לך, יש לך כוח לשטויות האלה. יאללה, לך, תתפרק קצת, אחי, תהנה, תהנה, עזוב. אחרי שהוא מצליח לשכנע אותך לעבור את אותו דבר שנגד רצון הבורא, הוא רץ למעלה לשמיים ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תראה, תראה, תראה מה עושה, תראה, תראה, זה הבן שלך, סתכל, ככה מתנהגים, ככה מתנהגים באמת. מה העונש שלו? ואז אחרי שנגזר העונש, אותו מלאך מקטרג יורד למטה, והוא זה שמוציא לפועל ומוציא לדין. ואיך זה יוצא לפועל? על ידי זה שהאצבע הקטנה של הרגל נכנסת באחד הרהיטים בבית, על ידי זה שהפקח שם לך דוח, על ידי זה שאשתך צעקה עליך, על ידי זה שחס ושלום מגיע הנגיף של הקורונה. כל הדברים האלה יוצאים אך ורק אחרי שהוסכם בבית דין של מעלה. איך אפשר לעורר סנגוריה על הבן אדם? אז באמת המקובלים אומרים שהאדם שעושה דין לעצמו, אין דין בשמיים. זה מה שאומרת הגמרא במסכת מגילה. מתי שיש דין למטה, אין דין למעלה. ברגע שאתה דן לקו זכות בן אדם אחר, ממילא מן השמיים דנים אותך לקו זכות. ככל שאתה תראה את הטוב יותר אצל האחרים, ככה מלמעלה יסתכלו עליך רק על הדברים הטובים, וממילא לעולם לא יגזר עליך דברים לא טובים. כמה שאתה דן את האחרים לקו זכות. הפעולה הטבעית שבן אדם בדרך כלל עושה זה קודם כל דן לקו חובה. אנחנו קודם כל אומרים, כולם לא בסדר. קודם כל זה לא בסדר. היה איזה ילד אחד שקיבל מהגן שלו שני תפוחים. מה עם שני תפוחים מהגן? אמא שלו אוספת אותו מהגן עם שתי התפוחים. הוא אומר, איזה יופי. אתה יכול להביא לי תפוח אחד? אז הוא ככה מסתכל ישר על שתי התפוחים וישר נותן ביס באחד התפוחים. טוב, היא מצפה שהוא ייתן לה לפחות את השני, ותוך כדי דיבור הוא נותן ביס גם בשני. והיא ישר חושבת לעצמה, איפה נכשלתי? איך נכשלתי עם הילד הזה? מה עשיתי לא בסדר? איך ככה, מה, אני אמא טובה? איך ככה הוא אוכל וזה אפילו לא מחשבן לי? תוך כדי שהיא חושבת את המחשבות האלה, הבן אומר לה, הנה אמא, קחי, התפוח הזה יותר מתוק. ברר שהוא רק טעם מה יותר מתוק הוא שיתת לאמא שלו. אבל איפה המחשבה הראשונית שלה הייתה? קודם כל, הוא לא בסדר. לדון לקו זכות. כשאתה דן לקו זכות פה למטה, דנים אותך לקו זכות מלמעלה, ואז נמיד לזה סגולה להיפטר מכל הגזרות הרעות והקשות.